Mas é boy, George, what is it? Rent the husband? תאמין לי. תסריט, תביא. אני הייתי אראה לקליינטים של האומי פרומית שהם בא למכור להם שלא יודע כלום. הנה, עכשיו את האישה. יואי, תראי לה. וואי. יכולה לעבוד עם דבר כזה? לא, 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 לא. בבנאלה שלו? Are you filming? No, no, no. מהצד השני גם. לא יודע, אנחנו לא. מאיה, תעשי משהו, בואי. אבל תתן לי את זה, אודי מנקה, צריך להיות מתועד. אז זה גם מהצד השני, שירות כל הפינגר. He's another male. אלו, כל הסבון, לא לזה, מכרת הרגליים של הסבון. תהיה סבון, עם הרגליים תנתי. עם הרגליים תנתי. מה אתה רוצה, מצלמה?